אני הולך לפתוח את טיול, את הסיור מספר, נדמה לי שבע, כן? שבע באגן נחל לחיש. אני שמח לפגוש שוב חברים ותיקים. הטיול הקודם היה באשדוד, הוא היה טיפה עם אופי עירוני ורוב האוכלוסייה הייתה שונה. ואני גם נדמה לי שיש טיפה, לא בגללכם, בגלל אחרים שלא הגיעו, סוג של התעייפות קצת מהנושא, אבל אנחנו קרובים לסיום. כי למעשה הפרק הקודם שעשינו לפני כשבועיים היה באשדוד, פירושו היינו על הים, כבר היינו בשפך של נחל לחיש ממש לתוך הים, ועשינו את זה משיקולים של, ואילוצים של אווירות. פשוט השטח שאנחנו נמצאים בו עכשיו מכאן צפונה הוא שטח יחסית נמוך, אתם תלכו, תראו, מבחינת הליכה הוא שטח קל כי הוא מישורי מאוד, אנחנו ממש בלב מישור החוף, אבל השטח הזה עוד אפילו תופס יותר את המישור שבתוך מישור חוף, זאת אומרת אין כמעט גבוהות. הגבוהות תהיינה בצידנו המערבי, די מרוחקות, לא הפעם, ולכן יהיה אזור נמוך ברובו, אזור שבגלל שמאבדים את רובו בשדות, אז יש בעיות אווירות קשות בחורף. וזו הסיבה שהטיול ההוא, הטיול הזה, המסלול הספציפי הזה שמקרטיע לעין צורים, מה שאמרנו שלולית החורף בשפיר, זה בעצם קיבוץ עין צורים, פעמיים נדחה. ובסופו של דבר הקדמנו את המאוחר וסיימנו את אשדוד לפני שסיימנו את פרקי הביניים, אבל אנחנו לקראת סיום. מה שחסר לנו זה הפרק של היום, ובעזרת השם עוד פרק אחד שהוא האזור היותר צפוני שסוגר במקביל אליו, עשינו את חלקו מבאר טוביה לכיוון הזריקה. הפעם אנחנו נלך קצת יותר מערבה ודרך מסעות יצחק נסגור חזרה לכיוון הזריקם ונצפה למקום שנחל אלה מתחבר לנחל החיש, במקום שהיינו בפעם הקודמת, ובזה בעצם הסדרה הזאת תסתיים. אז אם אין סבלנות יותר אז תדעו שהסוף מתקרב. מקווה שהוא סוף טוב. עכשיו אנחנו מנסים לגוון בתוך נושא הביניים, וכמובן מה שמכתיב זה מה שיש בשטח, ורובכם אני מניח ויודע אפילו אוהבי ארץ ישראל רציניים ביותר, וצד האטרקציה הוא פחות משחק, זאת אומרת כל דבר כמעט מעניין. אבישי ואני נתחלק כרגיל בהדרכה עם פגישים ארכיאולוגיים יותר לכיוון של אבישי, שמרבה להתעסק עם משלחות כאלה שעוסקות בארכיאולוגיה, ואני לוקח נושאים אחרים יותר רכים, פחות חומריים, היסטוריה ודברים שכאלה. ובאזור שלנו לא מעט מלחמת השחרור. טוב, עד כאן דברים של רקע לרקע. אז אני שמח שכולם בינתיים התקבצו. איפה אנחנו נמצאים? קצת מדרום, כמו שחשתם, לכביש 35, כביש הרוחב שמגיע מהים, ממג'דל לשעבר, היום אשקלון, לכיוון פלוג'ה, שנמצאת כ-3 קילומטר טיפה ימינה, לא הרבה. אתם רואים שהחורשות הולכות ונוטות פחות או יותר לאורך נחל לחיש, הולכות ומלוות אותו במרחק מסוים. הוא נמצא פה מעבר לגבעה הנחל, והוא יורד לכיוון פלוג'ה. אם אנחנו, זאת אומרת, הוא עצמו לא יורד, הוא בא אלינו, אבל אם אנחנו מסתכלים במבט מזרחה אז אפשר לקרוא לזה סוג של ירידה לכיוון. והכביש הזה בעצם הוא כביש רוחב שרץ עד מורדות הרי חברון, הוא רץ לחברון, ודיברנו עליו ארוכות לאורך נחל החיש. אנחנו מטיילים בו כבר, זה המקרה השביעי, הפגישה השביעית, ולכן יש הרבה דברים שלא כדאי לחזור. אבל עצם זה שהכביש הזה הוא כביש שמלווה אותנו, הוא בכל זאת מוטיב, ומבחינה אסטרטגית ומאבקים שקשורים למלחמת השחרור, אין מה לעשות, אלא זה יחזור שוב ושוב, אבל כל פעם בדגשים שונים, שהם דגשים מקומיים, ולכן גם הפעם נעסוק קצת בנושא של המאבק על הכביש הזה, ובעיקר על המאבק הישראלי-יהודי, לחצות אותו. לחצות אותו 35. 40 לא היה קיים, בתש"ח הוא היה דרך עפר, והיא בקושי שימשה, בתקופת תש"ח. חלק מהמאבקים, מהפרקים הקודמים שהיינו בעיראק אל מנשיה, קשורים לעניין הזה של לנסות בכל זאת לנצל את הנתיב ממסמיע על דרך האפר הזאת הטובה, דרך פלוג'ה, לרדת לבאר שבע. אבל זה לא צלח, כמו שאתם זוכרים, את כל הסיפורים שם בעיראק אל מנשיה וגם בחירבת אל ראי, דברים שהיינו ונכנסנו לעומק ואפילו אולי חזרנו אליהם כמה פעמים.
ולכן המאבק, הדבר הוא יותר גרוע, הוא שלא רק שלא הייתה לנו שליטה כמו שצריך ברוב הזמן, לא כל הזמן, לאורך אותו ציר אפר שיורד מכיוון מסמיע קסטינה לכיוון פלוג'ה, וגם כשכבר היה לנו, עדיין החסימה האמיתית הייתה פה בצומת פלוגות, כיוון שכיס פלוג'ה בעצם, כמו שאתם זוכרים, מי שהיה בפעמים הקודמות או מי שיודע ידע כללי, בעצם לא פונה עד פברואר 49, עד שנחתמו הסכמי שביתת הנשק עם המצרים. זאת אומרת, מבחינת מאמץ לאומי, לא הצלחנו לפרוץ בעצם פה את החסימה בציר מכאן. אנחנו נמצאים פה בשוליים המערביים של כיס פלוג'ה, כאן כבר המצרים היו, וכל זה בעצם ישב וחסם את הדרך מכאן, ממש, קצת ממזרח לנו. הבעיה היא יותר גדולה גם קצת מדרום לנו. זאת אומרת, אבל אני חושב שאני קצת מבלבל אתכם, אני אנסה את זה בצורה יותר מסודרת. מה שאני רוצה לומר זה שהנושא המרכזי ממש בגזרה הצרה הזו שאנחנו נמצאים בה כרגע הוא נושא ארכיאולוגי שאין לנו יותר מדי, ובכלל לאנשי מקצוע יותר מדי פרטים, ותכף אבישי ירחיב עליו, כשנגיע לשרידים המעטים ששרדו בצד השני של הגבעה הזאת, שנראית לכם מיד שהיא לא טבעית, וישב עליה כפר ערבי ושמו קרטיה. נשארו פה חלק ממסוכות הצברים, והם מסמלים את העובדה שאכן היה פה יישוב ערבי, יישוב לא גדול, משהו כמו 1,500 איש, הרבה פחות משמעותי מפלוג'ה הגדולה והמסודרת שהייתה, כמו שאמרתי, כ-3.5 קילומטר מדרום מזרח לנו, וחי די בחסותה של פלוג'ה הגדולה הזאת. טוב, לפני שנמשיך וניכנס לסיפור של המאבקים שלנו להיכנס לאזור הזה ולחבר את הנגב העברי חזרה לחלק המרכזי והצפוני של הארץ, מאבקים שהלכו לאורך כל מלחמת השחרור, כמעט עד סיומה, עד פחות או יותר נובמבר 48, יש מקומות שצד קודם, נניח אוקטובר, ויש מקומות שבנובמבר, כמו באזור נגבה, אבל זאת אומרת, המאבקים הם המאבקים ארוכים, של חודשים ארוכים, של חוסר שליטה באזור הזה, על כל המשמעות, ולכן יש משמעות עצומה אסטרטגית לדיבור פה שוב ושוב ושוב על העניין הפקעת הדרך לנגב, זה ביטוי ספרותי שמוליך שולל, כי זה לא הפקעת הדרך, זה הפקעת דרך באשר היא, פשוט חיבור איפה שיצליח, ובלבד שנוכל לעבור באופן חופשי, זה לא מאבק על דרך ספציפית אחת. ולכן אורך הגזרה ממזרח לנו ועד אזור חוליקת שבמערב, ומשלטי הצומת וגבעת ארנון שממערב לנגבה אפילו, חזרנו שוב ושוב על כל מיני מאבקים שהיו לפרוץ את הדרך הזאת שהיא דרך רוחב, איפשהו זה לא יהיה. טוב, ועכשיו רציתי, ואני לא אנצל את ההזדמנות הזאת, אני גם עדיין עוד לא מרוכז לגמרי, עדיין בוקר, ואני רוצה לתת לכם, אבל לא אתן את זה ברגע זה, את הרקע שבאמת תבינו, כשאני אסתמך קצת פה על מפות, הן לא גדולות, אני מצטער, מתוך הספר, מה שתראו תראו, ואני אנסה בכל זאת עם האצבע להראות מה קרה פה במאבקים באזור הזה שאנחנו ניסינו להתחבר אל הנגב, ולראות באמת את השיקולים האסטרטגיים הגדולים של המפה הגדולה שיושבת בתל אביב במשרד הביטחון ובמטכ"ל, איך הם רואים את המצב ומה אפשר לעשות כדי לגשר על הפערים הטריטוריאליים העצומים, על השטחים העצומים שישנם פה ממש במרחב שלנו, שבשלבים שונים של מלחמת השחרור, ובעיקר בסוף 47, לא היו בשליטה שלנו. והיו יישובים עבריים פה ושם, אבל לא היה רצף ביניהם, והיו הרבה יישובים ערביים מסביבם. איך זה נראה לאורך הזמן? זה כי קל מאוד להכביר המון פרטים על מבצע זה, מבצע אחר, ואני בעד להכביר הרבה פרטים, אבל הולכים לאיבוד בזה. וצריך מדי פעם לחזור למושכלות הראשונים ולראות את התמונה הגדולה, וממנה לגזור את מה שקרה בהמשך. אז זה מה שאני אעשה אולי, כדי לא להמיס עליכם כבר עכשיו, אפילו ברקע יותר מדי. אנחנו נעשה עכשיו סיבוב, כשאבישי יוביל, ונראית לאזור היותר ארכיאולוגי של השרידי, היום במפות זה נקרא איים, איי, עין יוד יוד, איי קרטיה, חורבות של קרטיה. ולכן מה זה באמת איי? איים זה חורבות. לא, גם איים זה עברית. לא,
זה פשוט מילה מהתנך. אם זה השברים, מה שנשאר, החורבות עצמם, חלקי המבנים, הם גורמים לזה שיש לכם פה מין צורה כזו מתרוממת. אולי זה גם צטל, אני לא חושב, אני לא יודע על זה. אנחנו נראה פה שרידים צלבניים ששרדו, וציפור הקרב נראה מהאזור היותר מובהק שלו, וזה הצד השני של הגבעה. באופן מתמיע, כשאנחנו נתקרב, תראו פתאום תמונה אחרת. ותחדד את העניין רק הצבא המצרי מגיע עד גשר הדלום, אבל יש יישובים בעומק. אמרנו, אני אתן הרי מפות וראה את הרצף היישובי, או את חוסר הרצף, איך זה מתפתח, ואז הרבה יותר יהיה מובן למה צה"ל שובר את הראש שוב ושוב ושוב על החצייה של כביש 35, אז לא קראו לו כך, אלא מג'דל חברון, או מג'דל בית ג'וברין גם, ולמה זה חזר עוד פעם ועוד פעם ועוד מבצע ועוד גבעתי פה ופה, גם פה הקומנדו שלנו משתתף בפיקודו של דיין, ממש כאן, וכוחות של יצחק שדה, שהקומנדו מסופח אליהם, ועוד ועוד. למה זה כל כך היה מסובך? למה זה לקח כל כך הרבה זמן? ננסה קצת להבין את זה. טוב, א', בקשר לקרטי הכפר, הכפר לא שכן על הגבעה הזאת, חלקו על הגבעה. אבל כל השטח פה שאתם רואים ממזרח לנו, הנטוע אקליפטוסים, בעצם זה היה שטח הכפר. ופה ושם בין היום העשב לא נותן לטייל כל כך באופן חופשי, אבל פה ושם בין האקליפטוסים ישנם איים, ישנם אבנים פזורות, חלקי בטון, שזה באמת הריסות של הכפר עצמו. עכשיו, ההתיישבות פה, רובן אמר, הוא חושב שזה תל, אז זה תל. כי יש פה רצף יישוב, אולי לא חפרו פה ממש לעומק, אבל מסקרים מצאו פה התיישבות מסוף תקופת הברונזה, מתקופת הברזל, יותר מאוחר, מהתקופה הפרסית. למעשה אפילו, זאת אומרת, כנראה, אני לא יודע במובהק על התקופה הרומית, אבל מהתקופה הביזנטית הייתה פה כנסייה ומצאו פה שברי שרידים שמעידים על הימצאות כנסייה. יותר מאוחר, כמו שאמרנו, הגיעו לפה גם הצלבנים ובנו פה מבצר, ונדבר על זה עוד כמה מילים יותר מאוחר, שנראה את השרידים. בכל מקרה, בתקופת הברזל היה פה יישוב יהודי? לא חפרו פה. לא חפרו פה. אי אפשר להגיד יהודי, לא יהודי. יהודי, הכוונה מתקופה, אבל זה לא... תקופת הברזל. יש מלא חרסים פה על השביל. כן, זה תל. יש פה חרסים, כי זה תל. אז עוד פעם, אנחנו נראה גם את ה... בצד השני, את ה... כן, אני פשוט מפחד שהעשב לא ייתן לנו לראות את הדברים כמו שאני מקווה. באמת, איך נעלה בגבעה? נעלה, הגבעה זה בסדר. אנחנו נראה גם את הנחל. היישוב זה כמו עוד כמה יישובים בכל המישור הזה הגדול, המרחב הזה המישורי שנזכיר. יש פה די הרבה יישובים במרחק של 3-4 קילומטר זה מזה, למעשה... הנה, פה אתם כבר יכולים לראות, אמנם משרת אותי להסבר הצבאי, מלחמתי, אבל אתם יכולים לראות פה את הפיזור. בבקשה, הנה, פה קרטיה, זה צד צפון, כן? פה קרטיה, הכביש עובר פה לידה. הנה הכביש, אתם רואים שהוא יורד מזרחה לפלוג'ה. הפלוג'ה הוא, אתם רואים, היא גדולה, כתם גדול, היא עיירה. דיברנו עליה ארוכות בפעם הקודמת, ארוכות, כמה שזמן נתן לנו, אבל... כבר התייחסנו אליה. הכפר קרטיה הוא כפר קטן, הוא נמצא כאן, ממש סמוך לכביש. יש לזה חשיבות מבחינת ההטרדה שלהם על התנועה בכביש. הכביש הוא כביש היום? מה? בגדול כן, בגדול זה התוואי. פה הנחל, זה נחל לכיש. איך הוא בערבית ישרור? איך אתה אומר? מה? בערבית השם שלו? מופרד. באזור הזה הוא קרוי מופרד, ובאשדוד הוא נקרא סוכרר. סוכרר זה באשדוד. כיוון שיש בריכות מים, אז זה סוכרר. ופה זה פופוארד? פה זה מופרד, כי פה יש קניונים. הנחל פה נעשה ביטרונות מאזור פלוג'ה. התחלנו לראות את זה ליד קריית גת, שפתאום ראינו מין כאלה חריצים ארוכים. תחזור למילה לאט, תחזור למילה. מופרד, מלשון הפרדה. מופרד. ואז מופרד עובר פה בפלוג'ה.
הכפר ממש על הגדה שלו, זה ראינו בפעם הקודמת, עם קבר השייח, ונבי, קראו לו? נבי פלוג'י, משהו כזה. וכאן הנחל עובר, עובר ליד קרטיה וממשיך צפונה. הטיול שלנו ילך מכאן, כמובן זה מאוד חלקי, פה זה רווחה בערך. הולך לכיוון רווחה וצפונה לעין הנציב. הנה אמרנו פיזור כפרים, פלוג'ה עיירה גדולה, קרטיה ליד הדרך. אין צורים מתכוונת. אין צורים, אמרתי. אין הנציב, לא נורא, לא נורא. נראה לי קצת מוגזם להגיע לשם. ולידה בית אפה, בית אפה היא גם שם היינו באחד הטיולים. בית אפה זה הקרב של חיל הים. נכון, חיל הים. שבוע שמעתי את זה בפודקאסט של זה. וחטה היא בערך, חטה זה אזור רווחה, בעיקר... אלומה. הכפר אלומה והקצה של רווחה, וטיפה מקוממיות, שהם היום יושבים פה באזור הזה, וג'וסר, שנמצאת על הכביש שיורד לבאר שבע, או אז הייתה דרך הפאר, והיא מקשרת אותנו דרך ג'וסר לעניין של סומייל, שנמצאת פה כששם היינו יחד עם, במבצר הצלבני. עם דוקטור מיקי ארליך. נכון. אנחנו פה לא אומרים דוקטורים. מיקי ארליך. לא, גם הוא לא אוהב לקרוא ככה. אז אומרים שיש פיזור ולא לראיתי פה את הכל. המושב נחלו. או אתה אוהב להדגיש. יש הרבה יישובים. טוב, אז... כן, היינו שם. אני רק אגיד במילה, אם לא אכפת. ואנחנו נזוז. פשוט אני חושב גם דידקטית איך נפזר את העניין של ההסבר. אז בעניין הרקע, אם נקפוץ עוד פעם לראשית של הראשית של מלחמת השחרור, מיד אחרי ההכרזה באום, ההחלטה לגבי החלוקה, תוכנית החלוקה ב-29 בנובמבר 47, מתחילו הצרות. עכשיו, מה יש לנו כאן מבחינת יישובים עבריים קדומניים? יש לנו, לא, באר טוביה זה הרבה יותר צפונה, אז אין לי מה, אני נכנס ממש על גזרה במיקרו. אז יש לנו את נגבה, משהו כמו 5-6 קילומטר בגדול צפון מערב לנו, הפסקה גדולה ברצף, אחרי ג'וסר. נגבה נמצאת, זה רק סוידן. זה רק סוידן. קיבוץ גת. אז פה זה נגבה, נכון, וכאן אחרי ג'וסר, יש לנו את גת ואת גלון. וגלון. וזהו. זה מה שיש לנו, וכפר מנחם קצת מצפון. בית ניר זה אחרי? מה? בית ניר זה אחרי? בית ניר זה חדש לגמרי. חדש במובן של תקופת המדינה. ולכן, הסיפור האמיתי הוא באמת העניין, כמו שצודק הררת שהוא אומר את זה, גת גלון, כמו שאתם מבינים, במזרח, מבודדות, אין כביש. אין דרך. כל ההספקה, כל החילופי כוח אדם, אוכל, רפואה, רפואת חירום, הכל מתרחש דרך נגבה. ונגבה, כמו שאתם מבינים בעצמך, היא גם בעצמכם, היא גם סוג של איזה נקודת מבדד שיש לה עורף מקושר לכפר ורבורג, בדרך הכביש, דרך ג'וליס, אבל זהו. יש גם קדמה. אבל זה רחוק כבר, זה הרבה יותר צפונה. אני לא מנסה למנות יישובים סתם, אלא מה את ההקשר של יד הכביש. ולכן, מה שקורה הוא שנגבה הוא העמדה הקדמית שמשרתת את גת גלאון. למה זה קשור דווקא למקום שלנו? כי כל התנועה מתבצעת פה, על הכביש. ותחת העין של ערביי קרטיה, תחת העין של ערביי פלוג'ה, ופלוג'ה וג'וסר, ויש צרות. ויש צרות מיד, כפי שקרה בנחלים, שתפסו לנו שני אוטובוסים במחסום והרגו לנו כמה, שבעה או משהו כזה במכה. זה היה על הבוקר של 30 בנובמבר, על הבוקר. האוטובוסים שיצאו לירושלים, גם כאן מכליות מים, אתה מפריע לי? מכליות מים, אתה תקבל אותו, מכליות מים, סליחה, הפסקו אותי באמצע משפט, לא, יש לך מה להגיד פה עוד? הייתי באמצע משפט, אולי נסיים את המשפט, אולי נשים את הנקודה. ראובן, תדעו לכם, אסור לפתוח סדק, הוא מכניס את הרגל וזהו. יש לו כל כך הרבה מה לספר, דבר גורר דבר, ואסוציאטיות, והוא יכול עכשיו שעה לדבר פה על מה שבכלל לא תכנן, אבל זה בסדר. אז אני רק אגרור קצת, אני מקווה שאתה לא נעלב, זה רק לזה זכותך. נוסה, אין, יש לנו זה זמן. אני מדבר שתי דקות מכל הסיור הזה, תדעו. שלא יותר. תן לי רק את השתי דקות שלי. בקיצור, הייתי פה בקטע למה דווקא פה, אז עוד פעם, הקרבה לנחל,
בדרך כלל מה שאנחנו ראינו גם בכל היישובים האחרים שעברנו, הקרבה לנחל זה מקום טוב לחפור בארות. אז גם בכפר הזה היו כמה בארות בשטח היותר נמוך, יותר קרוב לנחל. אוקיי, אנחנו עכשיו ננסה לראות את השרידים הצלבניים ואז נחזור לרום הגבעה ורובן ימשיך. אבל אני רוצה רק לסגור את העניין של הדרך מנגב, אבל זה לא מצחיק כי זה עצוב, יש פה הרוגים. הבעיה שלנו אחרי חפטט בנובמבר היא בזה שיש לנו בעיה לפרוץ לאורך הדרכים, נכון? לחבר בין היישובים. לכן הנקודה של הרצף הטריטוריאלי היא נקודה חשובה. וכאן, ממש לידינו, ערביי קרטיה משתתפים בפעילות לעצור את הקשר בין היישובים. והקשר הרץ יומיומי הוא בין נגבה לבין גד גלון, שתלויים בכל, באספקה מנגבה ובקשר לעולם שהוא בתל אביב, כן? ורחובות, בגזרה בין תל אביב לרחובות, הכל דרך נגבה. ואז הם נעים פה כל הזמן. והסיפור שאני רוצה לספר זה, אני בעצם לא אכנס לו, אני רק אזכיר אותו בעניין של, באחד המקרים, יוצאות שתי מחליות מים, אפילו את זה שולחים מנגבה, מים. ויוצאות שתי מסעיות מים עם מחליות מים לכיוון גת גלון, לגלון בעצם, וכשהן עוברות פה תחת אש וכשהן חוזרות, מדובר בדצמבר, דצמבר 47, כשהן חוזרות לכיוון נגבה, בעצם חוזרת מסעית אחת, מחכה למערב, והסיפור מדרדר לזה שהירי כבד מאוד על המסעית, חלק מהאנשים שישבו על המסעית קופצים ונעלמים, חלק מהם בעצם נעלמו עד היום, לא מצאו אותם אף פעם, והמסעית מצליחה, נהג פצוע מצליח לפרוץ ולהגיע לנגבה, ואז בנגבה מתגייסים כמה חברים לעשות חיפוש. חלק מהאנשים שנעלמו מהמלווים של השיירה הזאת הם אנשי נגבה, ומיד יוצאים לחפש אותם, משהו כמו 10 אנשים מתגייסים לזה, יוצאים ומתחילים פה ממש לידינו במקום שנחל אחיש חוצה את כביש 35, שם בעצם הייתה התקלות ליד הגשר הזה, והם יוצאים לחיפושים, קריאות, מחפשים את הנעדרים וכדומה. הערבים שוב פוגשים בהם, יורים בהם והורגים חלק מכמה חברים מנגבה. ולמה אני מזכיר את זה? זה קרה הרבה, כן? כל הרוג הוא עומד בפני עצמו, ואני אפילו לא מזכיר כאן שמות, אלא שהפעם היישוב החליט, היישוב העברי ברמת המוסדות החליט שלבצע פעולת תגמול ממוסדת ראשונה, פעם ראשונה שכוחות ממוסדים ברמה של חטיבה מקבלים הוראה לשלוח כוחות, ואנשי גבעתי יוצאים לפעולת תגמול שבוצע מכאן לכיוון פלוג'ה. ולכן יש חשיבות מבחינה, נקרא לזה היסטורית, גם למפנה הזה של המעבר מדפנסיבה והובלה של שיירות. זה איזושהי תחנה בדרך לזה שניפרד מהעניין של המגננה המוחלטת ונעבור לתוכנית ד' לקראת חודש אפריל-מאי, זאת אומרת משהו כמו 3-4 חודשים אחרי זה. כל זה קרה כאן. את תגיד לכולם שגבעתי זה לא פלמ"ח. לא, גבעתי זה... לא פלמ"ח. נכון, זה בא מאחיש, זה בא מגיוסים של בני המושבות ומדרום תל אביב. ואלה אנשי גבעתי, המרחב של חטיבה 5, מרחב של עומי אזור תל אביב, מרחב הפעילות שלה, ועד אזור לטרון, מבואות שער הגיא, ובדרום, עד פחות או יותר הקו הזה, הקו של הכביש הזה, כאן. היא מדי פעם ירדה גם לחוליקת, שזה טיפה מדרום לכביש, אבל בגדול זה מרחב, הוא מרחב גדול, בעייתי מאוד, אבל אין לנו זמן להיכנס. אז עכשיו ננוע לצד של הסיור בטל. תודה, אבל תיקחו את זה בערבון מוגבל מאוד. ואם זה חלק מאותה מצודה, אז הבנייה היא בנייה מאוד לא יפה, זה לא שני לבנייה צלבנית. אבל אם זה משמש כיסוד למשהו יותר רציני שהיה למעלה, אז זה בסדר. זה נראה כמו בור מים. אני לא יודע. אני לא יודע מה זה. זה נראה לי. למה לא השתמשו בכפר והמשיכו לבנות עליו יישוב חדש? די גבוה, אתה יודע... מתי לא? אלפי ליטרים של מים. כאן עברה דרך הרשום בין... למה לא יישוב על זה? כי זה מקום טוב. לא, זה היה בכיוון הזרימה. יש פה... שתכננו את ההתיישבות, אז עשו חלוקה לפי
משבצות קרקע למושבים ועניינים. אז יש, יש מושב לא רחוק רווחה, שאנחנו הלכנו והלכנו, כולו 500 מטר מקרטיה. אתה מבין? אז פה זה נשאר סתם שורות טבע כזו? לא, בדרך כלל, מה שעשו אחרי מלחמת העצמאות, את הכפרים הנטושים, ישרו ושתלו אקליפטוסים בכל המרחב. אם אתה רואה חורשות אקליפטוס, היה שם כפר ערבי פעם. הייתה תפיסה באותה תקופה, לא אקליפטוסים דווקא במישור, עוד לא הבינו את החוכמה הערבית, שאת המישור אתה משאיר כי אתה מוצא. טוב, רבותיי, אז מכיוון שלא בטוח שזה שריד צלבני, אבל בואו נאמץ את זה רגע לצורך העניין. חבל, אני מצטער שסחבנו אתכם בעשב הרטוב הזה, אבל אין לנו משהו יותר טוב להראות פה. והדבר העיקרי, אם אתם זוכרים את העלייה, את הירידה שירדנו, אנחנו נעלה את זה חזרה עוד מעט לתל, אז דרך הרגליים, זה ההסבר הכי טוב למה שרובן מספר אחר כך. אז אנחנו מדברים על התקופה הצלבנית. הצלבנים כבשו את אזור את אשקלון ב-1153, וכל השטח פה שאנחנו נמצאים בו, כל המרחב המישורי הגדול הזה, היה חלק מרוזנות אשקלון, שהיא בעצמה הייתה חלק מרוזנות יותר גדולה, רוזנות יפו אשקלון. בראש הרוזנות, הרוזן היה אמלריך. אמלריך היה מלך. הוא היה מלך, הוא היה הבעלים של הרוזנות הזאת, הוא היה מלך. היה מלך ירושלים, מה זאת אומרת? אמלריך היה... שנתיים אחרי כיבוש אשקלון, הוא מוסר פה מספר יישובים. לא חושב שאז הוא היה מלך, אם הוא... לא חשוב. הוא מוסר פה מספר יישובים למסדר ההוספיטלרי. ובין השאר, אז הוא מוסר את פלוג'ה פה, השכנה שלנו, את בית אפה, שהיא גם כן מאוד קרוב אלינו פה, ועוד כפר שכרגע אנחנו לא מכירים בדיוק את החורבות שלו, בית מאמין. ובכל מקרה, קרטיה לא נזכרת כאחד מהכפרים שהוא מסר, אבל קרטיה היה מבצר צלבני שנקרא ג'לאטי, משהו כזה. אני מקווה שאני לא מסרס את השם, כתוב בלטינית, צרפתית, אני לא יודע. והוא קם כמבצר בדרך, בקו שבין אשקלון בלנג' גארד בתל אספי. ורובן הזכיר קודם את הסיור שעשינו בסומייל, שנמצא ליד מושב לחלה. גם שם ראינו מבצר צלבני שהוקם על אותו קו באותה תקופה פחות או יותר. סיפר לנו עליו מיקי ארליך, כמו שאמרתם. זהו, יש קצת בעיה עם השם. ג'לאטי מזכיר שם של כפר, של כפר ערבי שיש פה לא רחוק, קצת צפונה לנו, על יד, באזור שפיר, שנקרא ג'לאדיה. מזכיר מאוד ג'לאטי, ג'לאדיה, אבל החוקרים החליטו, כבר הראשונים מי שאמרו את זה מחוקרי ה-PEF בסוף המאה ה-19, שג'לאדיה זה משהו אחר, גם כן שם מאוד דומה, אבל לא זה. וג'לאטי הם ממקמים פה בקרטיה. זהו, יותר מזה על המבצר, רק לספר איך הוא נגמר. ב-1187 הוא נכבש על ידי סלאח א-דין. ארבע שנים יותר מאוחר הוא גם נהרס על ידו. זהו, אז
במשך השנים, כל מיני נושאים שהיו פה לפני, במאה ה-19, תחילת המאה ה-20, מצאו פה כל מיני שרידים צלבניים, ומכיוון שכך, היום כבר לא מוצאים אותם דרך אגב, הדברים נגנבו, מכיוון שכך, ממקמים את המבצר פה. עכשיו, עוד פעם, השריד הזה, אולי זה היה איזה בור מים, כמו שאומרים פה, אולי זה היה היסודות של איזה מבצר. יש להניח שהמבצר עצמו ישב בראש התל, אבל יכול להיות שזה מבנה ששייך איכשהו. אז בערבון מוגבל, וזהו. אנחנו עכשיו נחזור בדרך שבאנו, נעלה לראש התל להמשך הדיון. הכנסייה הם מצאו פה כמה פריטים, מצאו, אבל אינם פה. מצאו איזה קטע של אגן טבילה. ביזנטית. כן. טוב, אנחנו זזים באותה דרך שבאנו. תלכו על אותו שבילים, על אותו שביל, הוא בטח קצת יותר יבש. לא, לא, אנחנו רוצים לעלות מפה. תסתכלו בין העצים, מה שרובן עכשיו מצביע, הנחל נמצא באקליפטוסים. בכיוון ההוא, בכיוון ההוא יש שם מסוכות צברים בין האקליפטוסים, זה ערוץ הנחל. כיוון דרום. דרום ומערב. הוא פשוט עושה פה פיתול ואנחנו נמצאים בפיתול שלו. פה זה כבר מערב. טוב, לדרך.